push till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. אז היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. אני עכשיו בקניון עזריאלי בתל אביב. וואו, יש כאן מלא אנשים. אני מרגישה שכאילו ממש הכל חזר לקדמותו. וואי, ובקרוב גם מורידים מסכות במקומות סגורים. אומייגאד, תראו! בובות של בני! קטני חמודי! בכל מקרה, אני ממש מתרגשת, כי עכשיו אני בדרך לפגוש את הברת. את הברציות שלי יותר נכון. אני הולכת לפגוש עכשיו חברות מאוד טובות שלי. פשוט בקבוצת וואטסאפ קוראים לנו הברץ, אז אני כאילו מסתלבטת על זה. אני הולכת לפגוש היום את אמא טל וקים. מלא זמן שלא נפגשנו ככה כולנו ביחד. הופה, הנה הברץ הראשונה שלי. שלום לקלואי. קלואי? הבנת? כי קוראים לקבוצה שלנו ברץ. אני קלואי? קלואי, אם את רוצה, את לא חייבת. האמת שאתה מחשבתי שאני ג'ייד. באמת? אז יאללה, ג'ייד, זורם. או יותר נכון קים, בשמה אמיתי. מה את בוחרת? תראי לנו. ממש מתאים לסטייל שלך. וואי, התלבשת ממש יפה. יו, מהממת. אנחנו עכשיו נוהגות, או יותר נכון קים נוהגת, אני לא נוהגת. אנחנו הולכות לאכול כולנו ביחד בראנץ'. כמו אמריקאיות, ממש חיה בסרט. נאכל כזה ארוחת בוקר צהריים, בוהריים, נכון? בוהריים. מה את אומרת, נמצא חנה? למצוא חנייה בתל אביב זה אתגר, אתגר, 24 שעות למצוא חנייה בתל אביב. אני חושבת ש24 שעות זה לא מספיק. וואי, נשבעת שכל כך קשה למצוא פה, אימאלה. יוצא את האוטו הזה, תראית האוטו הזה. בהצלחה לנו, אומייגאד, איזה אוטו יפה. תראו איזה אוטו יפה וקטני. איזה חמוד הוא. מצאנו, וואו. וואי, ממש יפה כאן. האמת שאף פעם לא הייתי במתחם הזה, מתחם ג'י בתל אביב. לא, יש מלא מתחמי ג'י, אבל ספציפית את זה, בכוכב הצפון נראה לי. כן. גם שומם כאן, אז מעולה. אני יכולה לצלם חופשי, אף אחד לא מסתכל עליי. אף אחד לא נועץ בי מבטים. מה את עושה? למה היא מצלמת? אני משקפי שמש, לא רואים. מה? אני בואה בך, אני... לא הבנתי. לא הבנתי למה זה עשה לי כזה ככה. אני רואה פה משהו שאני לא רואה בהרבה מקומות. מה? אני לא יודעת כמה הקהל שלך הבין, אבל יש פה פלייסטיישן 5. אומייגאד. ואם יש פה קהל של מיכל שיודע שאי אפשר למצוא פלייסטיישן 5. כן, ניקיטה אמר לי שזה ממש כאילו קשה עכשיו למצוא את זה. באמת חברים או... כמה זה עולה לדעתך? בטח 1,000,005, סתם לא. איזה כלב חמודי. תראו מכאן, איזה סטייל. תראו איזה מגניבה אמה על הקורקינט שלה. וואו, מי זאת? וואי, איזה קסדה מהממת. יו, את הצבת? כן, עם וזי וזי. טוב, הגענו למקום. תודה רבה. טוב, אני הזמנתי שקשוקה, טלוש הזמינה פסטה, אין לי מושג מה זה, בטח איזה סלט. גם את הרי אוכלת סלט? לא, סביך. אה, זה סביך? אה, יפה. ויש לנו כאן גם את נועה המקסימה. אכלה בבית. אה, כן, אכלה בבית. אני ואמא תפסנו את השמש. להשתזף קצת. לא, האמת שאני לא אוהבת להשתזף, כי זה לא בריא. גם אני שמתי, אבל עדיין פשוט אין מקום אחר בצל, אז לא נורא, נשרוד. אבל אל תלמדו מאיתנו, תהיו בצל. תעשי לנו מוקבנג. לגמרי, כן. נכון. אז מסתבר שגם אלרום בא להצטרף אלינו. אומייגאד, כמה חברים אני פוגשת היום. הנה הוא, הוא לא רואה אותי. אומייגאד. שלום לבילי אייליש, מה קורה? שלום! יאללה, בוא לאכול. בילי בא לאכול. אומייגאד, זה מה שנועה הזמינה, זה ממש יפה, הייתי חייבת לצלם. כן, זהו, היא אמרה, אני חייבת לאכול, האוכל נראה טוב. עכשיו, יאללה, הנה המגדיל שפתיים הזה, קדימה. זה לפני. או, מושלם. אבל יש לו באמת שפתיים גדולות. וואי, זה כבר נראה עצום. שכחתי להגיד שזה כואב. אה, זה כואב? למה? מה יש בזה? עוד כמה דקות? לא בקטנה. אוי, לא, אני מרגיש... אה, זה ממש כואב? זהו, עכשיו אתה יכול לנשק אותנו. תעשה...
עכשיו תור מיכל. וואו, אני? כן. אימא לה. ליפ אינג'קשן. של איזה חברה? אה, טו פייס. די, אני מכירה. יש לי אודן. אני שמה גלוס ממש מצחיק. הגילים מה זה מצחיקים עליי? אני נראית ככה כמו אימא. של אלרון זה נראה. וואו! אומייגאד! השפתיים שלך גדלו! זה ממש גדל! יו, אתה לא מבין? זה נראה כאילו עשית הגדלה. או, מתחיל להקצת לי. את שואל לי, חוץ של שעתיים. זה כל הקטע. זה שורף! גדליות! זה נראה מה זה פריך. יאללה, מי רוצה לפתוח? האם זה יהיה כמו בסרטים? אומייגאד! נחמד. גדלי? כן. יו, אומייגאד! יו! יש לי שפתיים! יש לי מיכל שפתיים! סוף סוף זהו. לא צריך לעשות הגדלה, פשוט תיקחו את הליפ אינג'קשן הזה, וזהו. אה, זה מחזיק כמה שעות? כן, לי זה מחזיק כמה שעות. אומייגאד! השפתיים שלנו גדולות. וואו, למה זה כזה נפוא? יו! וואי, מושלמות אבל, אני רוצה את המוצר הזה. בוא נגנוב לה. סתם, איפה היא קנתה את זה? מהסופר פארם בטח. לא. מהדיוטי פרי. לחיים. דיוט של בוקי זה החיים. וואי, טעים! ואנחנו הגענו לקניון TLV, זה ה-OOTD להיום. זה לא TLV, אבל העיקר הכוונה. מה, לאן הגענו? אנחנו בקניון רמת אביב, חברים. אה, וואו, אני כל כך לא מכירה את תל אביב. לא נורא. וואי, איפה תמונה? יאללה, תמונה. זה כמו בפינטרסט, נכון? יוטיוברים, צ'ק. צ'ק. ליטרלי רשום לי מול העיניים קניון רמת אביב. אומייגאד, מעלית שקופה. אימאלה, יש לי פחד גבהים. אני מרגישה כמו המנהיגה שלהם. כולם אחריי. יש כאן פצצת אמבטיה של קשת בענן. שוזי ביזבוזי, שוזי בוזי. שלום לבלוג. 4-6 more days later. טוב, אז אנחנו כמה ימים אחרי, ואני רוצה שנעשה טקס חגיגי, חברים, כי אנחנו לא צריכים יותר מסכות. מצד אחד, אני כן מרגישה מאוד בנוח עם המסכה. נותן לי ביטחון. אני אוהבת את זה שאנשים לא רואים את הבעות פנים שלי שאני ככה. אבל מצד שני, עכשיו לא חם לי. אני מרגישה חופשייה. איזה כיף, לא? לא צריך את זה יותר. נקווה שגם לא נצטרך את זה בעתיד יותר. וואו, כמה חיכיתי. עכשיו גם במקומות פתוחים לא צריך, וגם במקומות סגורים לא צריך. ייי. אז מה איתכם? ספרו לי, אתם שמחים שלא צריך יותר מסכות? או שדווקא אתם מבואסים? אני עכשיו בדרך ליום הולדת של תאומות, שזה ממש מרגש אותי, כי יש לי אחיות תאומות, אז תמיד שאומרים לי תאומות אני מתלהבת. קוראים להן אנה ואלין, הן חוגגות יום הולדת 10. עכשיו, אין להן מושג שאני הולכת להגיע. אני כאילו הולכת להפתיע אותן. את לא מפחדת מ... לא, ממש לא. כן, שלום דויה. שלום. איך אני אוהבת. הן לא יודעות, היא מטורפת. כן. הן מכירות כמו בלוג שלך, אני רואה אותן בלילה, רואות בלילה. אומייגאד. זה בפיוט חיינו. יואו, תראו איזה יפה עשו כאן, והבלון, וואו, ממש השקעתן. יואו, איך אומרים? אומייגאד, וואו, מה זה הדבר הזה? זה כל כך מושקע, ותראו את העוגה. עוגה של מה זה? טוקה בוקה. יואו, אתן עשיתן את זה לבד? כן. וואו, כל הכבוד. תראו איזה מאמי. אבל היא מהממת. וואי, אחת היפות. היא מהממת. טוב, היא לא אוהבת אותי. רק אותנו, לא רק אותנו. חברות שלי לא אוהבת אותי. היוש! תגידו היי! הם אמרו לי עכשיו שיש להן את המרץ', ואני בדיוק באתי עם המרץ'. פרצופים! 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 אימאלה, די, אומייגאד. רציתי להגיד שבזכות מיכל אני אוהבת קיי-פופ, ואפילו יש לי כזה של BTS. תראו איזה מאמן, זה של BTS, וואי. אני בזכותך הכרתי מלא דברים. תירשמו להראות הפעילות הבאה, ותתנו להם את הסרטון. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו יום הולדת. תודה! עכשיו נתחיל את היום הולדת עם ילדות היום הולדת. היי, שלום לכולם. הפסקת פיצות שהאימהות שלהן הכינו, ימי ימי. וואי, יש כאן טרמפולינה ענקית. נראה לי היא מסתכלת על הפיצות והיא ממש מתגרה. יאללה, מדליקים את הנרות! זה היום יום הולדת! זה היום יום הולדת!
פיצים של אנה. וואו! לא, זה לא אמיתי. ויש עוד למעלה, בחדר שלי. לא, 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 זה וואו, זה אימאלה, מה זה גן עדן לפופיטים? ויש לי גם פיזיטוס, בלי שום קשר. אומייגה, אימאלה, כמה? ויש לי מושים. אני בהלם. איך אני מכורה לזה? טוב, תתעלמו מהבלגן שעשיתי מאחור, זה פשוט שחיפשתי בגדים לבנים, בקטע מטורף. אני עכשיו הולכת לאירוע וביקשו להתלבש לבן. מפה לשם גיליתי שאין לי הרבה בגדים לבנים בארון, רוב הבגדים הלבנים שיש לי הם מאוד שקופים. בכל מקרה, מפה לשם אני לבושה כמו שחקנית טניס. כמו מה אני נראית ככה לדעתכם? אגב, זה כובע שהוא מרץ' של אלישה מרי, יוטיוברית שאני מאוד אוהבת. קניתי את זה שנה שעברה נראה לי, או שאני אחליף לכובע הזה, שזה המרץ' שלי, של הזה קרינג' עם בני הקטן והחמוד. אם אתם רוצים לרכוש את המרץ', אז קישור בתיבת מידע למטה. האמת שגם ככה זה נראה חמוד. מה אתם אומרים? בלי כלום? או המרץ' של אלישה, או המרץ' שלי. למרות שאני צריכה את התשובה הזאת עכשיו, אז... עכשיו שאני חושבת על זה, זה הולך להיות בלילה. אני לא צריכה כובע בלילה, אני צריכה את זה ביום. אז נראה לי שאני אלך בלי כלום. ואני בדרך עם אור, זוטי ודידי! וואי, איזה יפים אתם! וואו, חגיגים! אנחנו... ממש. כאילו יום אחד. אבל בכל מקרה, עכשיו אנחנו בדרך ליום הולדת של זאביק דרור, יחצן. אתם נראים ככה כמו חתן וכלה. הגענו לחוות רונית. נכנסנו. וואי, איזה יפה כאן. יאללה, עכשיו תתחתנו. טוב, אגם בוחבוט שרה, אני כבר שומעת אותה. כולם לבושים בלבן, זה נראה כל כך חגיגי. אומי גאד. שלום! יש לך פה מלא סלב, תקשיבי טוב, אני אגלה לך, רגע, אני הייתי פה ברמת זמן. אתה סלב, אתה. לא, לא, תקשיבי טוב. לא, לא, לא. עומר אדם, בר רפאלי, נטע אלכימיסטי, אגב אורבוט ומרגי, לכי נפשי את זה. ועידן צלם, חברים, הוא הכי הכי. אם זה ביוטיוב אז אולי יכיר. מרגי מופיע. בוא נשמע אתכם שרים. אני לא יוצא למסיבות, מאז שאת לא פה. בואי נהיה הזוג הזה, חתונה, חתונה, יאללה! לגנה, תהי להם לגנה, תראו מכאן! אחרי שנים שלא נפגשנו! שנים, שנים! אימא לה, תקשיבי, התגעגעתי אלייך ברמות על... וואה, וואי, זה נראה מגרה. אני לא יודעת מה בא לי. בא לך פיצה? או שאני אלך על החלבי, או שאני אלך על הבשרי. הלם, הלם, הלם. יאללה, נראה לי אני אקח את זה. זה נראה יפה. וואי, לפינטרסט. צ'ירס. יאללה, תציע. וואי, כל הוולוג, אני רק אומרת לך להציע, מסכן. מתוק. יש כאן פרח, אבל אני לא אוכל אותו. מה, עדן? בן זקן? אה, לא. הדי-ג'יי שלי. די-ג'יי, וואי, אתם בטוחה זה עדן. ג'ין טוניק ומואה, בן, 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 בן. יאללה, זה הזמן להיות בריאה ולאכול פירות. היא באמת מקסימה, גם במציאות. תראו איזה נוף מהמם, תראו את הגשר הזה עם האורות, וואי, זה נראה כזה חלומי. כי אני לא שותה וודקה, אני לא שותה רדבול, רק ג'ין טוניק ומואה, ב, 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 ב. וואי, גדלתי על השיר הזה. זהו, אנחנו
כך משחרר, איך אני כאילו אוהבת לרקוד ולפגוש מלא חברים ויאללה, אנחנו עייפים, מה השעה כבר? אחת בלילה! 12:30 אוקיי, 12:30 זה לגיטימי, איזה כלבים חמודים. אוקיי, הגענו עכשיו לחלק הרומנטי. טה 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 טה, אה לא, זה של הארי פוטר. טן טן טלן, טן טן טלן, עכשיו תקרא ברך! אומייגאד, זה קורה בלייב! יש לנו קליק ברך! אומייגאד! כושר שרוכים! איזה יפה זה, בוא נעשה כאן תמונה! וואו, מושלמת! כן, תני לנו את זה! שאני לא אשכח, שנייה לפני שהבלוג הזה נגמר, פינת הדבר הטוב, הפעם של מיכל אלבז, שלום מיכל, מה קורה? היא סיימה 12 שנות לימוד ועוד פחות מחודש, יש לה יום הולדת 18, איזה כיף לך, אני באמת מאחלת לך מלא מזל טוב והצלחה. אז אם הגעתם עד לכאן, תגיבו, אל תשכחו לחייך, וזהו, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי יוש!